הרגע חמישה עובדים, שלושה פצועים בבטן של סדר. אני בחוליה של ארבעה, שלושה פצועים. אני כרגע לא יכול להגיד לך מה נשאר הכוח. שלום רב לכם, אנחנו במהדורה מיוחדת בעקבות האירועים בלבנון. במהלך פעולת הקומנדו הימי ומבצע החילוץ שבא בעקבותיה, נהרגו 10 לוחמי שייטת ורופא. לוחם שייטת אחד הוכרז נהדר, והערכה של צה"ל היא שהוא נהרג. לוחמי השייטת שהיו בדרכם למבצע יזום, הופתעו ממערב שכלל מטעני נפץ וירי. אין עדיין תשובה לשאלה כיצד ידע החיזבאללה להתכונן לפעולה כזאת.